אז ברוכים הבאים. אוקיי, אז בסוף ההדרכה הזאת יקרו שני דברים. אחד זה אתם תבינו איך בונים הרצאה שנחשבת טובה, והדבר השני זה איך אנחנו הופכים אותה למנוף עסקי ומרוויחים ממנה כסף. אני מצטערת על הקול שלי, קצת ככה שבור, אני מעט צרודה, אבל שום דבר שלא יעצור אותנו מלעשות הדרכה מדהימה. אוקיי, אז אנחנו הולכים לדבר על כל המרכיבים הסודיים שיהפכו את ההרצאה שלנו להרצאה שתכניס לנו כסף. יש המון אנשים חדשים שלא מכירים אותי בכלל, והצטרפו להדרכה הזאת יחד עם המון אנשים שכן מכירים. אז אני אספר בקצרה ממש על מי אני ומה אני, ואחר כך אנחנו עוד נוסיף על פרטים, על הניסיון שאני צברתי. אז במקצועי אני מארגנת כנסים מקצועיים, ועשיתי את זה במשך עשור. אני בעלת תואר שני בשיווק, ובמשך כמה שנים הייתי מנהלת השיווק בכמה מקומות. ההתמחות שלי היום היא פשוט לבנות ולתכנן הרצאות, ביחד עם מרצים ובעלי עסקים, על מנת להפוך את ההרצאה למנוף עסקי. להשתמש במקפצה הזאת של המפגש עם הקהל, ולהוציא מזה את המרב והמיטב, בכדי להפוך יותר אנשים ששמעו אותנו ללקוחות, והרעיון הוא לעורר תיאבון למוצר או לשירות. אנחנו עושים את זה על ידי תוכן מוקפד, מעולה, ממוקד, רלוונטי, שמוגש בצורה מעוררת השראה. אני רוצה לקחת כמה דקות לצייר לכם mental picture. אוקיי, מה קורה כשיש לנו הרצאה ממש טובה שמכניסה לנו כסף? אז הביטחון שלנו גובר, יש לנו הרבה יותר חשק לשווק את ההרצאה, יש הרבה יותר אנשים שממליצים, ויש הרבה יותר וייבס סביב כל העניין, ההמלצות זורמות, כשיש הרצאה טובה. ההמלצות שלנו זורמות, ויותר קל לנו לייצר הוכחות חברתיות, וכשההרצאה היא טובה, כלומר מעניינת, מקדמת, מייצרת שינוי אמיתי בחיים של המשתתפים שלנו, אז ההשפעה שלנו גדלה. אוקיי? אנחנו מדברים מול יותר אנשים, ומצליחים להשפיע בצורה יותר משמעותית בכל פעם. אוקיי. אנחנו רוצים שהסיפור שלנו יצא החוצה ויעזור להרבה יותר אנשים לקבל את התוצאות שהם רוצים, לקבל את ההשראה ולהיחשף לרעיונות ולמחשבות ולתובנות שאנחנו יכולים להביא, והם לא הכירו את זה קודם. אוקיי. מרצים ודוברים מצליחים, מהווים סוג של גורו עבור הקהל שלהם. כל אחד מכם יכול להפוך כזה בקהל שלכם, בקהל שאתם יוצרים סביב העסק שלכם וסביב הפתרון שאתם נותנים. גם אתם יכולים להיות המרצים האלה שלוקחים את הקהל ואת האנשים שנחשפים אליכם למחוזות שהם היו רוצים להיות בהם, ולייצר לכם את ההזדמנות לקחת את הקהילה הזאת לעבודה יותר מעמיקה איתכם, ולא רק ברמת ההרצאה, אוקיי? בדברים יותר מעמיקים, במוצרים יותר מעמיקים, וכאן נמצא בעצם הכסף הגדול, ולכאן אנחנו נשאף להגיע, לכאן ההדרכה הזאת רוצה לקחת אתכם. אז היום אנחנו נדבר על 4 טעויות שמונעות מאיתנו להכניס כסף בהרצאות ומהרצאות. אנחנו פשוט לא מציעים, אנחנו לא נותנים תועלת מובחנת וברורה לקהל. אין הצפה של ערך משמעותי, ואנחנו פשוט לא מרימים להנחתה. לאחר מכן אני אספר לכם קצת על התוכנית שאני משיקה בימים האלה, ואז ממש בסוף ההדרכה, וכדאי להישאר עד הסוף, אני הולכת לדבר על פעולות השיווק לפני ההרצאה ואחריה, בשביל שנוכל למקסם את ההזדמנות השיווקית שנוצרה. אוקיי. אבל אי אפשר לדבר על תוכן בלי שאנחנו ניישר קו מהו תוכן טוב. אז מהי הרצאה טובה? ברשותכם 3 דקות על העניין הזה. אז הרצאה טובה זקוקה לדובר רהוט, אבל יותר מזה היא זקוקה לכך שהרעיון שעומד במרכזה יהיה הדוק, פשוט, ברור, ממוקד ומובן. ההצלחה הטובה תצליח להעביר את החידוש שברעיון או משהו מראיין, ולהנגיש אותו בצורה יפהפייה לכל אדם בחדר. צריך להיות בסיפור מרכזי, והיא צריכה ללמד אותנו משהו חדש.
הרצאה טובה צריכה לסרטט במוחו של השומע תמונה מדויקת וצבעונית של הרעיון שהדובר רוצה להעביר, והרצאה טובה מביאה שפע של ערך ארוז היטב, ערך שאנחנו ככה מגישים אותו בגובה העיניים ושמים את הקהל במרכז. אנחנו מדברים על הרצונות והצרכים שלו, וכמובן בהרצאה טובה יש חוויה. אוקיי? הרצאות טובות לא מדברות על המרצה, הרצאה טובה תאורגן לכדי אופרה מדויקת ומלאת השראה שתדגיש באופן מעודן את יכולותיו, כישוריו ומומחיותו של הדובר. אז בהדרכה היום אנחנו הולכים, נצביע על דרכים גם לשפר את ההרצאה שלנו, להפוך אותה יותר טובה, וגם בעיקר להפוך אותה למכניסה. אז עכשיו, מדוע אני בכלל מרשה לעצמי לדבר על הרצאות טובות או מכניסות? פשוט בגלל שבאופן מילולי, פשוטו כמשמעו, גרתי בתוך אולמות הרצאות בערך בעשור. מאחוריי ניסיון מקצועי של הפקת אירועים בסקטור העסקי, במיוחד בהפקות שיווקיות, כמו כנסים גדולים, השקות, אירועי חברה, ועשיתי את זה בערך עשור, ובזמן הזה באמת היה לי את הכבוד והעונג להיות מעורבת בעשרות, אם לא יותר, הפקות של כנסים רפואיים, הפקות של הייטק, אירועי השקה ואירועי לקוחות, ובאמת יצא לי להיות במרכז העשייה של התעשייה הזאת, ולהיות בחלק מהאירועים המרכזיים שלה. אז אפשר להגיד שראיתי המון מרצים, ראיתי את כל הקשת, המרצים הטובים ביותר, המרתקים ביותר, הפריזנטורים המדהימים האלה שמחזיקים את הקהל בקשר מוחלט ואין ציוץ בעולם, ועד המרצים הגרועים ביותר, שפשוט הצליחו להריץ עשרות אנשים מחוץ לעולם ההרצאות, כבר בזמן ההרצאה שלהם, וכל הספקטרום הזה באמצע. אז למעשה זכיתי לבית הספר הטוב בעולם ללמוד איך עושים הרצאות. מה נכון להגיד, מה נכון לא להגיד, איך להגיש רעיון, איך לרגש, איך להחזיק את הקהל. נחשפתי לאיך בונים הרצאה שגורמת לקהל להיות מעורב רגשית, ואיך מעוררים תיאבון, וכמובן מה לא לעשות, ומה קהל לא אוהב, ומה הוא לא רוצה לשמוע, ואיך פשוט גורמים להם לרוץ החוצה מתוך האולם החוצה. אוקיי, זה מה שקורה. זה מה שקורה לנו כשאנשים שאין הרצאה טובה. אז אני בהחלט מבינה קהל. אני הייתי הקהל הזה במשך כל כך הרבה כנסים, במשך כל כך הרבה שנים, ולאט לאט התפתחה בי ההכרה הזאת שכל קהל שהוא ממש לא משנה איזה קהל אתה ומי אתה, מגיע לך לקבל תוכן איכותי, הדוק, מדויק ומעניין. היו פעמים שפשוט רציתי לחתוך ורידים, באמת, פשוטו כמשמעו, מלראות איזה תוכן גרוע עולה על במות, והעסק שלי בנוי על החזון לוודא שקהלים בכל מקום יקבלו תמיד את התוכן המעולה ביותר. אני עדיין חוקרת וחקרתי דרכים להביא תוכן מובן, ברור ומעניין, שהרעיון המרכזי ומפותח עד הסוף, שהוא הדוק ומרתק, חדשני ומרגש, והלקוחות שלי מעידים שאני לא עוזבת אותם רגע עד שאני באמת מבינה מה הם רצו להגיד. תשאלו את עצמכם, למרות שזה לא דבר קל לעשות את זה על התוכן שלכם, האם באמת קילפתם את כל התפל והלא רלוונטי מהנקודה, מהרעיון המרכזי, מהפסקה, והשארתם רק את הליבה הכי מזוקקת של המסר שרציתם להעביר. טוב, יש לנו פה איזושהי בעיה טכנית, אני לא רואה אתכם ולא את השאלות שלכם, אז אני מציעה, אני מניחה שאנשים שומעים אותי, אבל אני לא רואה אתכם, אז אני מאוד אשמח, אם יש לכם שאלות, ובכלל אם יש לכם תובנות מההדרכה הזאת, אתם יכולים לעלות בפייסבוק, אני אשתדל ככה בין לבין להציץ, לעלות בפייסבוק, לרשום את התובנה שלכם או שאלה על הוול שלי ולתייג אותי, ולקראת הסוף בשאלות אני אעבור על הדברים שם ואני אראה. יש פה איזו בעיה טכנית, לא שלא חשבתי שזה יקרה פעם ראשונה, היה ברור שיקרה משהו. טוב, אז כמה זה מתסכל לא להצליח באמת להגיע לליבה שהתכוונו להגיד, זה תמיד רק עובר ליד, לא תמיד אנחנו מוצאים את המילים, את הניסוחים, לא תמיד אנחנו מבינים את הפלואו הנכון שלוקח אותנו באופן מסודר מנקודה א' לנקודה ב' לתוך ההרצאה, וזה נורא עצוב שאנחנו משקיעים
מתכננים ועובדים על ההרצאה, ובכל זאת משהו מתפספס, ואנחנו אולי לא מכירים את הקהל מספיק טוב, או לא מבינים את ההקשר של ההרצאה, כמו למשל גלית בן גז, שהיא אחת הלקוחות שלי, שיש לה הרצאה מאוד מאוד טובה, אבל יצא ככה שהתפספס, והיא הופיעה בפני קהל של יוצאי שואה, וזה לא היה מתאים, המסר שם לא היה מותאם להם. וזה חבל שכשעובדים כל כך הרבה על הרצאה, משהו מתפספס. טוב. אז במהלך השנים למדתי 3 כללים מאוד קריטיים לגבי הרצאות. אני רוצה לשתף אתכם היום בכללים האלה. אחד זה המשתתפים חייבים ללמוד משהו חדש. השני זה הכנה זה הכל. השלישי זה כבדו את הקהל שלכם. יש לכם משהו להגיד לקהל, יש לכם משהו חשוב להעביר לעולם, אתם נלהבים ומעלה תשוקה לגבי איזשהו נושא או איזשהו תחום, אתם רוצים לדבר מול קהל, אז תעשו את זה טוב, תחשבו מה אתם מחדשים, איך אתם מרעננים, איזה זווית חדשה אתם מביאים לנושא, תכינו את עצמכם. כמה פעמים שמעתם מרצים אומרים, מה, זה החומר שלי, אני יודע אותו, אני לא צריך להתכונן, אני אכתוב את החומר בכמה משפטי מפתח, אני אאלתר ואפתח את הנקודות האלה בזמן ההרצאה עצמה. אל תזלזלו בקהל שלכם, מגיע להם שלא יעתרו בפניהם, מגיע להם שיחשבו טוב טוב מה רוצים להגיד ואיך רוצים להגיד את זה, ואיך הנקודה הזאת מובילה לנקודה נוספת או לפסקה נוספת או לרעיון, פשוט תעשו את זה טוב. אז את הנקודות האלה אני לקחתי עוד כמפיקה, כשהתחלתי להתערב בתכנים של הפרויקטים, ובניתי אג'נדות, זה סדר יום מקצועי בכנס, לכנסים, לוועידות, לימי עיון, והדרכתי מרצים איך להגיש את המסר שלהם מדויק יותר. אוקיי, דרך אגב, היום איתנו בהרצאה יש 2 סוגים של מרצים עם 2 סוגים שונים של הרצאות. אחד זה הרצאה כמוצר, והדבר השני זה הרצאה כמוצר המרה. אוקיי, המקרה הראשון שלנו זה בעלי עסקים שמעוניינים להטמיע הרצאות כערוץ שיווקי בעסק באמצעות חשיפה לקהלים, להגדיל את העסק שלהם. להפוך את ההרצאה בעצם למוצר המרה ולהציע את אותו מוצר או שירות במהלך ההרצאה. המקרה השני זה בעלי עסקים שעבורם ההרצאה זה ביזנס. יש להם הרצאת דגל או מספר הרצאות והם שואפים לשווק את ההרצאות שלהם ולהפוך את ההרצאה לערוץ הכנסה בעסק. אז על פניו זה 2 סוגיות שונות. אוקיי, 2 הרצאות, זה על פניו 2 הרצאות שונות או 2 מוצרים שונים, אבל בשני המקרים ההרצאה צריכה להיות מדהימה. בשני המקרים ההרצאה היא מוצר, והמוצר הזה מבקש למכור את ההרצאה. ההרצאה היא מוצר שמוכר אתכם. הטיפול בתוכן בתהליך הוא לא שונה, אבל במעטפת ובתשתית השיווקית כל מקרה שונה. במקרה הראשון עלינו לוודא שיש מנגנון שיודע להביא אנשים להרצאה, ואחר כך שיש מנגנון שיודע להמיר את המשתתפים ללקוחות. במקרה השני, כשההרצאה היא המוצר, עלינו לוודא שאנחנו עושים פעולות שיווקיות מול הקניינים שיכולים להזמין את ההרצאה שלנו, ולוודא כל הזמן שהקניינים נוספים יראו אותנו בכל מיני הזדמנויות שונות. אז תהליכי העבודה עם 2 סוגי הלקוחות האלה מטופלים בעסק שלי, על ידי בחירת תוכן מעולה ובניית התשתית הנדרשת להגשים את החלום של בעלי העסק, שזה להיות מרצה מצליח. אז בהקשר הזה של בעלי עסקים שרוצים להרצות, יצרתי והפקתי כנס שהיה באוגוסט, איך משווקים הרצאות לארגונים. הכנס הזה היה בשיתוף עם חברה לייצוג מרצים, והיה בו באמת התמקדות על איך הופכים את ההרצאה למוצר שארגון רוצה לקנות. זה ככה תמונה מהכנס, ואיזה פעולות שיווקיות אטרקטיביות כדאי לעשות בשביל שבאמת אנחנו נציע באופן יזום לבעלי התפקידים והמחליטנים את ההרצאה שלנו. ובזמן הגיבוש של התכנים על הכנס הזה, בעצם התקבלה אצלי תמונה מאוד ברורה של מה צריך לעשות בשביל שההרצאה שלנו תכניס לנו כסף, וככה נולדה ההדרכה הזאת. אז אנחנו מתחילים עם טעות מספר 1, אנחנו פשוט לא מציעים. אנחנו לא מציעים משהו בזמן ההרצאה שלנו.
איך נעזור לאנשים שיש להם בעיה? ושלבעיה הזאת לנו יש פתרון אם אנחנו לא נציע את הפתרון הזה. כמה מכם ענו בסקר ששלחתי לפני השידור, שהם מקווים שבסוף ההרצאה הם נתנו הרצאה מספיק טובה ואנשים פשוט יפנו עליהם. זה לא הדרך הכי מוצלחת להפוך את ההרצאה למכניסה. אז מה זה בעצם הרצאה שיווקית? הרצאה שיווקית זאת הרצאת מחירה. מחירה יכולה להיות הרבה דברים. זה כל הקשת מהצעה מאוד מאוד מעודנת ועד הצעה ישירה מאוד. זה ערוץ שיווקי, אחד מיני רבים שעסק מפעיל בעצם בשביל להגשים את האסטרטגיה העסקית שלנו. כלומר, להרצאה יש מטרה שיווקית, והסיבה שאני שמה דגש כל כך גדול לא רק על המילים ועל התוכן ועל המבנה של ההרצאה, אלא גם על הסיטואציה והמטרה של ההרצאה, כי הן מחליטות עבורנו על התוכן. וההסתכלות השיווקית הזאת הגיעה אליי עוד במהלך התקופה שלי כמפיקה, בזמן שעבדתי מול מנהלי שיווק מחברות מובילות. הנה דוגמה של קצת מהאירועים שהייתי מעורבת בלהפיק אותם, והתחלתי להבין תהליכים שיווקיים ועסקיים ונחשפתי לדרך שבה חברות גדולות חושבות ומבצעות שיווק. לאחר שהשלמתי את התואר השני במנהל עסקים עם שיווק, בחרתי להתחיל קריירה שנייה ולהתמקצע בשיווק, וככה יצא שניהלתי את השיווק של בית הספר ללימודי נדל"ן קשפלו. היה לי את הזכות לעבוד עם שולי זיו המדהימה בבית ציוני אמריקה, וגם הייתי מעורבת ועשיתי את השיווק של עסקים עושים עסקים, ארגון העסקים הקטנים הגדול בישראל, לצידו של משה חרלופסקי, שרבים מכם מכירים. אז למעשה אני מביאה לעבודה שלי היום את שלושת התפיסות האלה, התפיסה השיווקית, תפיסת התוכן והפרספקטיבה של הקהל. אוקיי. בדרך כלל, אנשים שיש להם דרייב לתת הרצאה, הם אנשים שעברו חוויה כלשהי, צברו מומחיות וניסיון סביב נושא מסוים. ואתם בעצם, כל האנשים שאיתנו על הקו היום הם כאלה, אתם מאמינים בכל לבכם שהידע, המומחיות והניסיון שאתם צברתם יכולים להועיל לעוד אנשים. אתם רוצים לשתף את העולם כולו בסיפור שלכם ולסייע לאנשים שנמצאים היום במצב שאתם הייתם בו לפני השינוי שעברתם. אבל לצד המטרה הזאת של להפיץ את הסיפור ולחשוף אנשים לרעיון, בדרך כלל יש גם מטרה של רווח כספי, והרצון הזה הוא אנושי ולגיטימי. אנחנו תמיד נרצה ונשאף לקדם את העסק שלנו באמצעות חשיפה ומפגשים עם קהלים, ונשאף למקסם את ההזדמנות הזאת כמה שיותר. אז אני יודעת שהרבה מאוד לא ממקסמים את ההזדמנות של המפגשים האלה. בסקר שהפצתי לפני שעלינו לוובינר, אז הרבה מאוד אנשים ענו, אני רוצה למכור תוך כדי ההרצאה, אך אני לא יודע איך עושים את זה. אז שמחתי שאנשים היו גלויי לב לגבי העניין הזה. זה אומר שאתם מעוניינים ללמוד ופתוחים לשמוע על השיטות האלה. אז 3 פרמטרים יקבעו עבורנו באיזה מידה נצליח למנף את המפגש עם הקהלים שלנו. אז קודם כל אנחנו חייבים שיהיה רלוונטיות מאוד מאוד גבוהה לקהל ולעסק, אוקיי? זאת אומרת, כשאנחנו אוספים אנשים, אנחנו חייבים שהבעיה שלשמה הם הגיעו לשמוע, לנו יש פתרון אמיתי. אנחנו נציע את הפתרון הזה, אנחנו נספר על הפתרון ואנחנו ניתן הצעה קונקרטית למשתתפים שהיא נכונה ומדויקת בתוך מסגרת הזמן של ההרצאה, או מיד לאחר מכן. אוקיי, אז תזכרו. רלוונטיות, פתרון והצעה. אנחנו נקבל תשובות לכל הפרמטרים האלה במהלך הוובינר הזה. טעות מספר 2, אין תועלת מובחנת שמנגישים אותה לקהל. מה הקהל רוצה לשמוע? חבר'ה, קהל רוצה לשמוע על עצמו. בתוך החוויה, ההתנסות, הניסיון והידע שלכם, קהל רוצה לפגוש את עצמו.
כל אחת ואחת מהיושבים בקהל שלכם רוצים להכיר את עצמם יותר טוב בעקבות ההרצאה שלכם. הם רוצים ללמוד משהו חדש שיעזור להם, שהם יוכלו לקחת לחיים שלהם. אוקיי? אז מה הקהל שלנו רוצה לשמוע? הנה כמה טכניקות שיעזרו לנו לראות איך אנחנו עושים את זה. הקהל רוצה שיבינו את הצורך או הכאב שלו. כשאני יודעת בדיוק מה מפריע לקהל שלי, מה כואב לו, מה מציק לו, מה הוא רוצה, מה הוא צריך, אני יכולה להציע תוכן שנותן מענה לכל הדברים האלה, בדומה להדרכה שמתרחשת עכשיו. טכניקה שנייה זה רלוונטיות וקונקרטיות. ככל שהקהל שלנו, מורכב מאנשים דומים, קל לנו יותר לזהות מה הקהל רוצה לקבל. אנחנו לא מתפזרים בחומר, אנחנו לא מתפזרים במספרים שלנו. אנחנו מדברים רק על מה שהכי בוער, והכי הקהל הזה רוצה לשמוע. אנחנו נשאף להציג את הדברים בצורה מאוד מאוד קונקרטית. הטכניקה השלישית לזהות מה הקהל שלנו רוצה, זה בעצם לדאוג שהקהל ירוויח משהו מההרצאה. להגיש את הפתרון, להגיש את זה מזווית תועלת. אחד הדברים שאני תמיד מקפידה כשאני עובדת עם לקוחות על תכנים ועל ההרצאות שלהם, זה שהתוכן יוגש מזווית התועלת למשתתף. ההרצאה היא לא עלינו, ההרצאה היא לא על מה אנחנו יודעים לעשות, אלא איך אנחנו יודעים, או מה שאנחנו יודעים לעשות יכול לשרת את הקהל שלנו, אוקיי? מה אנחנו יודעים לעשות שיכול לשרת את האנשים שמקשיבים לנו. אוקיי. אוקיי. אז בעצם התוכן תמיד ייבנה בצורה כזאת שהתועלת המובהקת תהיה ברורה ונהירה לכל משתתף. אנחנו בעצם צריכים לוודא שענינו על השאלה מה יוצא למשתתף מההרצאה שלי מלשמוע אותי. תכירו את רן ואת שחר. בעזרת הסיפור שלהם אני רוצה להדגים לכם איך מגישים תועלת ענקית לקהל, גם כאשר יש סיפור אישי מאוד עוצמתי, וכביכול ליבת ההרצאה היא הסיפור. אז בואו נתחיל עם שחר. שחר בר דוד הוא יזם ואיש הייטק, בחור צעיר, בן 32, אבל הספיק לעשות הרבה, עוד לפני שפייסבוק קמה, לפני 8-9 שנים בערך. הוא הקים את מקושרים. אתם זוכרים את מקושרים, הרשת החברתית הראשונה שהייתה אז בישראל? זו הייתה הצלחה ענקית, ווואלה קנתה אותה בסכום מכובד ביותר. שחר עשה אקזיט, ואז הוא הספיק להקים עוד יוזמות ועסקים מבוססי אינטרנט, והיום הוא בעליה של חברת סרטונים שמייצרת סרטונים ויראליים שיווקיים. אז שחר הגיע אליי שבוע וחצי לפני שהוא אמור לתת הרצאה בפני 200 איש, במקום מאוד מכובד, משרד ראש הממשלה, ובדרך כלל הוא פשוט מספר את הסיפור שלו על כל הפרטים ועל כל ההתפתחויות, ויש שם מעט מאוד תועלת לקהל. שלא תחשבו, לשחר היה מאוד מאוד קשה עם העובדה הזאת שלא הרפאתי ממנו, ודרשתי שהוא יספר את הסיפור באופן כזה שהמשתתפים יקבלו משהו. הסיפור שלך אמרתי לו, לא מעניין אף אחד. ובסוף בפינג פונג ממושך, שחר ילד בעצמו בצורה יוצאת מגדר רגיל תובנות, כמו מה יזמות ויראלית, ואיך הקשרים שלי יכולים להפוך לעסק, ואיך מזהים פוטנציאל בעולם תוכן ויראלי, ואיך יוצאים תוכן ויראלי, וזה מה ששחר אמר לי במשוב אחרי העבודה איתו. Okay? השינוי הכי גדול היה בהגשת הסיפור, השמטה של פרטים שפחות רלוונטיים, ויותר התמקדות בהצגת הסיפור מהמקום שיעניק ערך אמיתי לקהל והעמדת הרצאה ויזואלית מצוינת. אותו דבר קרה עם רן סיבוני. רן הוא גילה שבעצם הסיפור שלעצמו, הסיפור שלו לא באמת חשוב לאנשים שלא מכירים אותו. רן אימן את עצמו לבד, בתוך 1.5 שנה בלבד,
להשתתף בתחרות הספורט הקשה ביותר בעולם, איש הברזל. באמת ראוי להרצאה, סיפור מרתק. ההרצאה שלו הייתה הסיפור עצמו. הוא ידע שזה לא מספיק, לפחות לא אם הוא רוצה שארגונים יזמינו אותו. אז התחלנו לעבוד, וחלק מהתוכנית של העבודה ביחד זה לעלות על במות, כבר בזמן תהליך עצמו, אם אפשר. ורן הצליח להשיג לעצמו הרצאה, ממש אחרי שהתחלנו לעבוד ביחד, ואני באתי לראות אותו, זה מה שהוא כתב לי אחרי שהוא סיים את ההרצאה. אתמול בפעם הראשונה הבאתי כמה צדקת בתחילת הדרך, שאמרת שאנשים שהקשיבו לי עד היום, הגיעו והתעניינו בסיפור שלי בגלל שהם מכירים אותי. אוקיי? ממש יכולתי לראות את ההבדל, אנשים אתמול לא צחקו מהפאנצ'ים שתמוד צחקו לי, פחות שיתפו פעולה והיו פחות בעניין. אני מתאר לעצמי שזה קרה כי המסרים עדיין לא מספיק מדויקים, ואנשים לא הצליחו להבין מה יוצא להם מזה. יש לא מעט לקוחות נוספים שיש להם סיפור עוצמתי מאוד, אבל ההרצאה שונתה בכדי שתיתן ערך לקהל. למשל, קטיה גלי, דוגמנית צמרת בינלאומית שהתגלגלה לסמים קשים, נגמלה וחזרה לספר מה קרה איתה. ויקי בוזגלו שהוא אשם באונס על ידי קולגה, ובית המשפט זיכה אותו באופן מוחלט, במשפט שארך כמעט 2 והוכיח שהמתלוננת בדתה את כל הסיפור. עדיין ההרצאה לא יושבת על הסיפור, היא יושבת על תובנות של מה קרה ליקי בתקופה של המשפט. וגלית בנגז, שהיא מפיקת טלוויזיה וקולנוע, שנקלעה לחובות של 2.2 מיליון שקל, אבל במקום להכריז על פשיטת רגל, היא הייתה יצירתית במיוחד, והציעה לנשים שלה להחליף חובות בחלומות. היא הגשימה 90 חלומות ל-90 בעלי חוב ב9 חודשים. הסיפור הוא מדהים ומרגש. אבל היום ההרצאה של כולם לא מבוססת על הסיפור. הסיפור בא להדגים ולהדגיש ולתת את ההשראה, התובנות והניסיון והחוכמה שהאנשים האלה צברו בדרך שקרתה להם. טעות מספר 3, אין הצפה של ערך משמעותי. המטרה שלנו להעביר משתתפים מנקודה א', שזה המצב המצוי שלהם כרגע, למצב ב', שזה המצב הרצוי והפתרון שלנו יש להציע. ואנחנו כן רוצים להציע להם שינוי כלשהו. אז אם אני מנתחת את כל ההרצאות הרבות ששמעתי בחיים שלי, אני לא יכולה שלא לחשוב שמרצים רבים שוגים באופן שהם מנסים לבצע את העברה הזאת. אוקיי, אז רבים מדי ינסו לשכנע שהשינוי הוא טוב, כמו דאטה זה טוב עבורך, הצלחה עסקית זה טוב עבורך, פרסום בפייסבוק זה טוב עבורך. הם מצפו מהקהל לעשות איזו קפיצה קוונטית כזאת בהבנה, ולהקיש מזה שהם האנשים שיכולים לעשות את זה איתם, אוקיי? אנחנו מציעים לאנשים לעשות איתם איזשהו תהליך קצת יותר עמוק, אז רק לשכנע אותם שהשינוי הוא טוב, זה לא בהכרח הדבר הטוב ביותר. אז מה שלמעשה אנחנו רוצים לעשות הוא לתת את ההשראה שהשינוי רצוי, שהוא אפשרי להשגה, אוקיי? השיחה עם הקהל אמורה לסב סביב האפשרות שהקהל עצמו, שכל אחד באולם, כל אחד ששומע אותנו, יכול להכניס את השינוי הזה לחיים שלו. שזו בעצם השראה, כן? השראה זה להראות למישהו שהוא יכול גם כן. הדבר השני שכדאי לעשות, זה להדגים ולהוכיח בעזרת ההרצאה, שאתם האנשים שיכולים להוביל כל אחד מהאנשים האלה שיושבים בהרצאה, במפגש, לשינוי המיוחד הזה. אוקיי? זה המטרה שלנו. ובשביל שנוכל לעשות את שני הדברים האלה, אנחנו נצטרך להתאים את התוכן לקהל ולארוז את התכנים באופן כזה שהם באמת ייתנו ערך משמעותי אמיתי למשתתפים בהרצאה. אבל לפני שאנחנו נדבר על בחירת תוכן מדויקת ומהו ערך אמיתי ללקוח, רציתי להגיד שאוסף של דוגמאות או אוסף של סיפורים, לא הסיפור של המרצה, אלא אוסף של סיפורים, זאת לא הרצאה בעלת תוכן משמעותי. בואו נראה את הדוגמה של דוקטור נורית בובליל, שמדגימה באופן יפהפה את העניין הזה.
דוקטור בובלילי, מדענית לזיהוי פלילי, היא מומחית לזיהוי DNA והיא עבדה במרכז לרפואה משפטית, והיא עוסקת בפענוח של תיקי רצח וזיהוי גופות. איזה מגניב, נכון? ההרצאה שלה מורכבת מסיפורים מעולם הזיהוי הפנימי, שזה באמת עולם באמת באמת מרתק. ואני יודעת את זה גם מידע אישי, כי במהלך השירות הצבאי שלי הייתי שוטרת כחולה ורגילה סופחה למשטרת ישראל במהלך השירות הצבאי, ועבדתי עם חוקרי מז"פ. אוקיי. אז היא בעצם מגיעה אליי, נורית מגיעה אליי, כי היא מבינה שהסיפורים לבד פשוט לא מחזיקים את ההרצאה. אז חיפשנו את הזווית המשמעותית, את הזווית הזאת שבאמת תביא ערך לקהל, ואחרי תהליך קצת מורכב, נורית הביאה אותה ביציאה מדליקה, ובאמת פיצחה את המקום הזה של מה באמת יש לה להגיד סביב הדבר הזה. אז בואו נראה איך נורית כותבת לי אחרי שסיימנו את התהליך. בתחילת התהליך לא יכלתי להעריך כמה גדול המרחק, מבחינת פיתוח התוכן בין נקודת המוצא לנקודת הסיום. הערכתי את העובדה שלא ויתרת, ולא נתת לי לבלבל אותך, וכל פעם שאיבדתי את קו המחשבה לטובת דוגמאות שונות, ידעת להחזיר אותי חזרה למתווה הנכון. הערך הגדול ביותר היה המהפך מאופן תפיסת הדוגמאות כנושא עיקרי בהרצאה, למרכיב שנותן שירות לרעיון. אוקיי? אז איך אנחנו באמת מגבשים תוכן משמעותי בהרצאה שלנו? התאמת תוכן לקהל עוסקת בבחירת הערך העיקרי שההרצאה הזאת תיתן. ערך זו מתנת הידע שלכם, הידע, המומחיות, הניסיון, מה שעברתם, ארוזים כמתנה ללקוח באופן כזה, שהוא יוכל ליישם באופן מיידי וללא קשר למוצר הבא, אוקיי? וגם אם זאת הרצאה לשם הרצאה, הוא יוכל לקחת איזשהו תובנות לעצמו וליישם על חייו. אוקיי? ואנחנו משיגים את זה על ידי האפקט של בחירת התוכן הכי טוב שלנו. אוקיי? תנו את הטוב ביותר שלכם. תנו את הטוב ביותר שלכם, זה מה שחשוב. תוכן שיהיה בעל ערך אמיתי לקהל, וגם במקביל יעזור לכם להפגין את המקצועיות שלכם. אחת הלקוחות שלי חששה מאוד לתת את התוכן הטוב ביותר שלה, היא חששה מאוד לחשוף את זה. אז בואו נראה מה קרה אצלה בסיפור שלה. חני בלייכר היא סמנכ"לית חברת Find the Fish, חברה שנותנת שירותים לחברות ענק, פרסום ברשת וניהול מידע גדול, ובעצם ההתמודדות של חברות ענק זה שיש להן נטישה היסטרית של לקוחות פוטנציאליים מהאתר של החברה באינטרנט. 98% מהמבקרים פשוט נוטשים, רק 2% מומרים להיות לקוחות. החברה של חני יודעת לקחת את ה-98 איש האלה שנטשו את האתר, ולהפוך 9% מהם ללקוחות מניבים, שזה אחוזים מטורפים. אז הזמינו את חני לתת הרצאה בכנס האיגוד הישראלי לשיווק, במה מכובדת לכל הדעות, בשתי 50 חברות ענק כאלה. ומה שעשינו זה במקום ככה לעשות איזו הרצאה חביבה, שכנעתי אותה לתת את הטוב ביותר שלה, והיא הסבירה להם את 4 צעדים, איך היא הופכת 9% לקוחות מניבים, מתוך 98% לקוחות שנוטשים את הקהל. ובהרצאה הזאת חני הוכיחה מומחיות, אוקיי? היא ממש הוכיחה מומחיות, והתוצאה הייתה שהיו פשוט אנשים שקמו וביקשו פגישה איתה. הנה מה שחני מספרת לנו. חידדת וקיצרת לי את הדרך, קיצרת לי את המסרים, והוצאת את כל הרעש מסביב. פשוט הצבת לי מראה דמיונית של מאזין לדבריי, והגדרת לי מה מבינים ומה מיותר. ביחד הגענו למסר ממוקד שיכול לעבור בצורה נפלאה ב-15 דקות ו4 נקודות פשוטות. יכולתי להתבחבש שעות עם המסרים הלא נכונים ולהעביר הרצאה נחמדה, אבל את הפכת אותה להרצאה מקצועית ומניבה. והיו 2 פגישות מוצלחות עם מאזנים, ויש עוד כמה פגישות בקנה. זה מביא אותנו ישירות לטעות הרביעית בהדרכה הזאת. איך אנחנו בונים את הקייס? איך אנחנו מרימים להנחתה? הטעות היא שאנחנו לא מרימים להנחתה. רוב ההרצאות ששמעתי מתחילות בדרך כלל,
בזה שהמרצה מציג את עצמו, כמה משפטים, הוא מוסיף איזה סיפור קצר או אנקדוטה או בדיחה, אבל אז כמעט מיד פשוט צולל לתוך הנושא, אין הקדמה, אין הדגשה של תועלת. לא מדברים על מה יצא לכם המשתתפים מההרצאה, אין מבוא שמסדר את הדברים בתוך הקונטקסט, ומכין את הקרקע למכירה. אוקיי? אנחנו לא עושים את זה. אם אנחנו נמשיל את זה לכתבה בעיתון, אז זה כאילו דילגנו על כותרת המשנה, שנותנת לנו תמצית של כל הכתבה או ההרצאה. דילגנו גם על הפסקה הראשונה שמסרטטת מבוא לנושא, דילגנו על הפסקה השנייה שמציגה את הבעיה או הבעייתיות בעניין, את הכאב, את הצורך שחסץ, והחלטנו ישר לפסקה השלישית. פתיח חזק שמדגיש את התועלת, וגם במשך כל ההרצאה על כל מרכיביה, אמורה לבנות לנו את הקייס, להרים להנחתה כאשר אנחנו נציג את הפתרון שלנו. פתיחה חזקה היא דוגמה לכפתור שיווקי. אוקיי? אני שואבת דרך אגב את השם הזה מכתיבה שיווקית. אלמנט שאם מטמיעים אותו נכון, זה מה שהופך את ההרצאה שלנו למכניסה. יש לנו המון כפתורים שיווקיים בהרצאה. תראו כמה. יש הרבה יותר מזה. פתיחה חזקה, סיפורי הצלחה, הצגה עצמית, הוכחה חברתית, הקפצות קשב, הפעלות קהל, והערות מסוימות שאנחנו משפצים לתוך הטקסט, בדיוק בשביל ללחוץ על המקומות הנכונים ולהניע לפעולה. לצערי, בזמן הקצר שיש לנו, אנחנו נוכל רק לגעת בכפתור אחד, אז בחרתי את הכפתור הכי משמעותי, הצעת מחר. תכף אנחנו נראה מה זה, אבל לפני זה רציתי לתת לכם טריק טוב, לדעת האם שיבצנו כפתורים שיווקיים בצורה נכונה בהרצאה, וזה לכתוב את ההרצאה שלנו מילה במילה, כפי שאני עובדת עם הלקוחות. זה מאפשר לנו למקם הקפצות קשב, בדיחות או אתנחתות קומיות, היכן שיש מקום, אנחנו יכולים לראות איפה יש מקום לסיפור, הצלחה או לכפתור שיווקי, וכשההרצאה כתובה על וורד זה מאפשר לנו לתת למישהו אחר, חיצוני ולא משוחד, לקרוא את הטקסט. וזה עוזר לנו לעלות על הנקודות בהם יש קפיצת ידע. קפיצת ידע זה נקודות שבהם בהרצאה יש פער. המרצה מניח שהקהל מבין או מכיר איזושהי נקודה, הוא לא טורח להתעכב או להצביע הסבר או חיבור. קפיצת ידע בהרצאות גורמת לקהל ללכת לאיבוד. כשאנשים הולכים לאיבוד, הקשב יורד, לפעמים יוצאים החוצה, והופה, אנחנו כבר לא יכולים למנף את ההזדמנות העסקית שניתנה לנו. לא שזה דבר כל כך פשוט, לכתוב טקסטים שלנו מילה במילה, זה אכן לוקח זמן, אבל זה בדיוק מה שאמרתי בהתחלה, תשקיעו בקהל שלכם, תתכוננו להרצאה, תתכננו את התוכן לפרטי פרטים. ההרצאה הזאת נכתבה למשל במשך 10 שעות, ועוד כמה שעות על חזרות ואימון, למרות שאני באמת יודעת על מה אני מדברת, אבל בכל זאת, לבנות הרצאה ולתכנן ולערוך את התוכן שלנו לוקח המון זמן, אבל זאת השקעה חד פעמית שאחר כך אפשר להעביר את ההרצאה שוב ושוב ושוב ושוב. אוקיי, אז אם אנחנו כבר הזכרנו את הנושא של השקעה, כמה אנחנו משקיעים ביצירת המוצר וביצירת ההרצאה, אני רוצה להראות לכם דרכים על איך אנחנו מחזירים את ההשקעה. בואו ניקח מקרה, אוקיי? אני רוצה ככה קצת לסבר לכם את האוזן עם מספרים. בואו נראה כמה אנחנו מרוויחים מההרצאות. המקרה הראשון שלנו זה בעצם מישהו שמשתמש בהרצאה כמוצר המרה, בעל עסק, שעושה אירוע לעצמו, אוקיי? אז בואו נראה את המספרים. על כרטיס ממוצע בישראל גובים בין 50 ל-150 שקל להרצאה של בערך כשעתיים, אז לקחתי ממוצע של 100 שקל, בתחילת הדרך אנחנו יכולים להביא בערך כ-50 אנשים, והנה לנו הכנסה מכרטיסים בסך כ-5,000 שקלים. אמרנו מוצר המרה, כלומר אנחנו מוכרים משהו,
ונניח מכרנו מוצר זול יחסית, סביב 750 שקל. הבאנו 50 אנשים, 5 אנשים קנו, הצענו משהו ואנשים קנו, אז יש לנו תוספת להכנסה של 3,000 שקלים, והנה הרצאה בודדת היא הכנסה של 8,000 שקלים. נכון, יש הרבה עבודה, אבל אם אמרנו שההרצאה אמורה להפוך לערוץ שיווקי, אנחנו לא נעשה את זה פעם אחת, אנחנו נחזור באופן קונסיסטנטי על ההרצאה הזאת בכל תקופה של X זמן, ובכל פעם אנחנו כנראה נצליח להביא יותר אנשים ולשכלל את אחוזי ההמרה. אז בואו נראה את זה קורה. אוקיי, אז הפעם הבאנו 80 אנשים בכרטיס, במחיר כרטיס של 100 שקל, ואם אנחנו הצלחנו למכור ליותר אנשים וגם קצת העלינו את המוצר, את המחיר של המוצר, אז יש לנו בעצם 10 אנשים שקנו, תמורת מוצר של 1,500 שקלים, והנה יש לנו הכנסה נוספת של 15,000 שקל. אוקיי? יחד אנחנו בעצם הרווחנו 23,000 שקלים. אוקיי? עכשיו אני לא אומרת שזה יקרה מיד, אני לא אומרת שלא צריך לעבוד קשה בזה, אבל כשעובדים לפי סיסטמה, שיטה ודרך, זה מאוד הגיוני שאנחנו נצליח להביא את המספרים האלה פחות או יותר. אוקיי? מה קורה כשאנחנו רוצים להתפרנס מההרצאה? כהרצאה, הרצאה זה מוצר הדגל שלנו, אנחנו מוכרים אותו לארגונים, אז מרצה מתחיל בישראל יכול להרוויח בין 1,500 ל-2,800 שקלים בארגון. ניקח ממוצע של 2,000 שקל, מכרנו רק 3 הרצאות לארגונים בחודש, והנה לנו הכנסה של 6,000 שקלים. התחלנו לעבוד, התחלנו לרוץ, אנחנו צוברים ותק הצלחות והמלצות, ואז אפשר לעלות ל-2,500 שקלים. אבל עכשיו גם השיווק שלנו יותר משופשף, ואנחנו נצליח להשיג אולי 5 הרצאות בחודש. אוקיי? וההכנסה שלנו עלתה ל-12,500 שקלים. יש לי מרצים שעובדים איתי כי השאיפה שלהם זה להרצות 10 ו-12 הרצאות בחודש, והם בונים מערך שיווקי שלם על מנת להשיג את התוצאה הזאת, וכבר מדובר בהרבה מאוד כסף במקרה הזה, אנחנו נרוויח בערך כ-3,000 שקל או יותר, היום מרצים מצליחים יכולים להרוויח גם עד 8,000 שקלים, כפול 10 הזדמנויות כאלה בחודש, והנה לנו הכנסה של 30,000 שקל. אז זה היה טיפה לסבר לכם את האוזן, איך אנחנו מרוויחים מההרצאות, בכל מיני הזדמנויות ובכל מיני פלטפורמות. אוקיי, אז אנחנו היינו בהצעת המחר, הצעת המחר היא ההזדמנות שלכם להציע לקהל פתרון יותר מעמיק הקשור לפתרון שלכם. זו הזדמנות שלכם להגיד בעצם יש לי עוד הרבה מה להציע לכם, הידע והעומק, המומחיות שלי הם הרבה יותר ממה שנחשף בשעה האחרונה, ואז אנחנו יכולים להציע מוצר שיקדם את המשתתפים לעבר המטרות שלהם. תנסחו את ההצעה שלכם במונחי תוצאות, אוקיי? לא כלים או שיטות. תוצאות, מה תשיגו מלעבוד איתי? אני יודעת שיש המון אנשים שמרגישים לי זה לא כל כך בנוח. שמתי פה תמונה של שוק. הם מרגישים שזה מסחרי מדי, שזה נורא שוק כזה, מסתולדים בכל העניין. גם להציע את השירות של עצמם, הם גם לא כל כך אוהבים את זה שמישהו אחר עושה את זה עליהם, ומציע להם דברים, קצת מרגיז אותם. אז לכל אותם אנשים יש לי תשובה נורא פשוטה, אני אנסה לא להיות בוטה מדי, אבל אם מביך אתכם למכור, אז אולי כדאי לחזור להיות שכירים. אם להיות פחות בוטים, אנחנו בעצם מבססים את העניין הזה על כמה הנחות יסוד ממש הגיוניות. יש לכם ידע רחב ומומחיות מיוחדת, אי אפשר להעביר את זה בשעה, או שעתיים, או 3. אתם לא באמת יכולים לעזור לאנשים באמצעות הרצאה, נדרשת עבודה אישית או קבוצתית. כמובן שאם ההרצאה שלכם היא הרצאה בפני עצמה, גם פה אפשר לתת הצעת מחר בזמן ההרצאה, ואנשים כל פעם נדהמים איך זה קורה, אבל כן, אפשר לעלות להרצאה ששילמו לכם ולתת הצעת מחר נוספת שקשורה להרצאה עצמה. אבל בכל מקרה אנחנו מניחים שאנשים רוצים לעבוד איתכם, רוצים להרוויח מהידע שלכם, מהניסיון והמומחיות. כשאנחנו מדויקים והקהל עם צורך נכון מגיע,
אם אנחנו לא נציע את הפתרון, יעשה את זה מישהו אחר. פשוט מישהו אחר יעשה את זה, החבר'ה יש צורך, הם רוצים, והם יקבלו את זה איפשהו. אז זה מביא אותנו מסקנה שכדאי להציע משהו. מה בדיוק מציעים ואיך מציעים נכון, אז זה השלב הבא. איך בונים הצעת מחר נכונה. ובשביל לרשום הצעת מחר נכונה, אני שואלת את עצמי כמה שאלות לפני שאני בכלל יושבת לרשום את ההרצאה. מה המוצר שאני בוחרת? האם הוא מותאם לקהל? האם אני יודעת איך לתמחר אותו? האם הקהל מבין את התועלת שיוצאת מלרכוש את המוצר הזה? והכפתורים השיווקיים שאני אשבץ בהרצאה בשביל שזה יעזור לי למנף את ההזדמנות. אז רק לאחר שעניתי על כל השאלות האלה, אפשר ככה לגשת לכתוב את ההרצאה ולכתוב את הצעת המחר. אז להצעת מחר יש נוסחה בדוקה, והנה היא לפניכם, אוקיי? דרך אגב, כמו כל כלל, יש גם יוצאים מהכלל, אז לפעמים אנחנו משנים טיפה את הסדר של הדברים, אבל בגדול, ככה זה הולך, אנחנו מסבירים הסבר מפורט על המוצר, אנחנו נותנים סיפורי הצלחה ועדויות, ומדגישים מאוד את התועלת המרכזית שבשירות. אנחנו מדברים קצת על תמונת העתיד של הלקוח, מה יקרה לך אחרי שתסיים את התהליך, ומציעים את המחיר המיוחד שלנו עם בונוסים. בונוסים זה הסיבה למה לקנות עכשיו ולא מחר. אוקיי, אז עכשיו בשביל להמחיש לכם בדיוק איך זה קורה, סופרייז, בניתי במיוחד עבורכם הצעת מחר עם אחד המוצרים החדשים שלי, שאני נורא נלהבת, ואני הולכת לחשוף את זה כאן היום. תקשיבו טוב, כי אתם הולכים לעשות בדיוק אותו דבר בהרצאות שלכם, ולהפוך יותר שומעים לקונים. אז לאור מה שנאמר, אני בטוחה שיש הרבה אנשים שעכשיו מרגישים שיש קצת פער, בין מה שקורה עם ההרצאה שלהם כרגע, ולאן זה יכול לקחת, ומכיוון שאולי קשה לעשות את זה על התוכן שלנו, ולראות את כל הפגמים, ולוודא שהקהל מקבל בדיוק את מה שהוא צריך, אני רוצה להציע לכם להפוך את ההרצאה שלכם לטובה ומכניסה, להתחיל להרוויח כסף מההרצאות, לשפר את התשתית, ואת המעטפת השיווקית שלכם, ולהרצות יותר פעמים מול יותר אנשים, ולהשפיע יותר. אז יש לי תוכנית חדשה שאני מאוד נרגשת, אני קראתי לזה במקסימום, להרוויח מההרצאות. אין מוצר כזה בישראל היום, זו תוכנית בת 6 מפגשים, ואנחנו עובדים על 3 דברים גדולים בעסק שלכם. האסטרטגיה, מי אני, על מה העסק, מה המסר, קהל, איפה הקהל הזה נמצא, איזה מוצרי המשך יש. ההרצאה, ליבת ההרצאה, אנחנו משפרים אותה, מדייקים אותה, מבדלים אותה, מחדדים אותה, מתאימים אותה לקהל, מכינים את המצגת, הופכים את ההרצאה למוצר מדהים. ואנחנו עובדים על השיווק והטמעת התשתית, הפנייה לקהלים, קהל ארגוני או פרטי, ניסוח הפנייה, תסריטי שיחה. אם יש לכם קהל פרטי, אז אנחנו ניצור ביחד אירוע לקהל הרלוונטי. במקרים של קהל ארגוני מוסדי, החתירה היא להזמנה של ההרצאה עוד בזמן תוכנית הליווי. אוקיי? אנחנו עושים עבודה. הנה כמה מהאנשים שעבדתי איתם ושהכניסו הרצאות כמהלכים קבועים בעסק שלהם והרוויחו הרבה מאוד כסף. חנה אולצנשטיין, סמנכ"לית בכירה בחברת מדענס, מופיעה בכנסים עסקיים בפני חברות ענק וגורמת כל פעם מחדש לאנשים להגיע לנציגים של מדענס ולקבוע את הפגישות. גדי קדם, מנכ"ל אמריקה נכסים, חברה לממכר נדל"ן בארצות הברית, ממלא באופן קבוע הרצאות מול 100-150 אנשים וגורם כמות לא מבוטלת של 40-50 אנשים להיפגש איתו לפגישות אישיות אחרי ההרצאה, ולאחר מכן הוא יוצא עם מחירות של נדל"ן בארצות הברית, כמעט 50% מהאנשים שאיתם הוא נפגש. מיכל ילוז במהלך פרזנטציה בת 10 דקות במהלך כנס עסקי למטפלים, מיכל גרמה לעשרות אנשים לקום בזמן ההרצאה ולרוץ לדוכן שלה לסגור עסקה שנתית של פרסום בפורטל שהיא מנהלת אנימלס co.il. עינב תדמור הופיע בכנס אשקלון לנשים עצמאיות ובפני 100 אנשים בסיום ההרצאה של כחצי שעה. עינב מילאה סדנה, מכרה ספרים, קיבלה בקשות להצעות מחיר להרצאות מצד מחליטנים שנכחו באירוע הזה. נתן אמסטר
איש יקר, שאני מאוד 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 אוהבת. מול סדנה של 40 אנשים, הוא הביא 10 אנשים לקורס מלא בגובה של 4,000 שקל לכל כרטיס כזה, לקורס המלא שלו. ומשה חרלובסקי, מנכ"ל איגוד העסקים הקטנים הגדול בישראל, הרצה בפני 800 בעלי עסקים, הציע הצעה שאי אפשר לסרב לה, 250 איש, כ-30% מהקהל נענו להצעה וקנו מוצר ב1,000 שקל, תעשו את החשבון לבד. ועוד רבים שאתם שמעתם עליהם מקודם, אנשים שמרצים והופכים את ההרצאה שלהם לכסף. אז הנה בקצרה ממש מה עושים בכל מפגש. המפגש הראשון, היכרות ואסטרטגיה, עונים על השאלות הגדולות ומתחילים להתוות את השלד של ההרצאה. במפגש השני אנחנו עובדים על ההרצאה, על התועלת העיקרית, על הערך העיקרי ועל הצעת המחר. במפגש השלישי אנחנו ממשיכים לעבוד על התוכן, על גיבוש החומרים השיווקיים, על גיבוש התוכנית השיווקית. במפגש הרביעי אנחנו מתרגלים את הצעת המחר, פורטים את פעולות השיווק ועושים אימון על שיחות טלפוניות. במפגש החמישי אנחנו רואים מה עובד ולא עובד ומסיימים לכתוב את ההרצאה, ובמפגש השישי זה סגירות. התהליך הזה כולל גם שאלון אסטרטגיה, הדרכות מוקלטות וחוברת עבודה שתלווה את התהליך. אבל מה לא קורה בתהליך? בתהליך אני לא כותבת עבורך את ההרצאה, הידע, הניסיון, המומחיות, הכל הוא שלך. אני רק מנסחת, מתקנת, מלווה, מייעצת וכל מה שקשור בזה. אני גם לא משווקת עבורכם את ההרצאות שלכם. אני לא סוכנת ואני לא מייצגת מרצים. אם תבחרו להצטרף היום למוצר המושקע שלי, שעבדתי עליו הרבה, ההשקעה שלכם בתוכנית היום תהיה 680 שקלים, כולל מע"מ ב10 תשלומים, והמטרה היא כמובן להחזיר את ההשקעה עוד בתוך התוכנית. הנה SMS ממש מהבוקר מרן סיבוני, ששלח לי צילום מסך של ההודעה, אני לא הצלחתי לעשות את זה לבד, והוא כותב לי, רק רציתי לעדכן שסגרתי את המכסה החודשית שלי, וקבעתי 4 הרצאות לחודש. אז רן, תודה רבה, שבדיוק בתזמון מושלם, שלחת לי את זה היום ב8 בבוקר, אז זה מה שקורה. מעבר לזה, מעבר למחיר המיוחד, אני הולכת להוסיף כמה בונוסים שווים במיוחד. אנחנו מדברים על מעטפת שיווקית, אנחנו מדברים על איך אתם נראים, ולמה שירצו לקחת אתכם להרצאות, ולכן אני נותנת לכם תמונת פרופיל עסקי על ידי צלם מקצועי, ועיצוב הקומוניקט השיווקי, שאותו אני מנסחת לכם, על ידי גרפיקאית מקצועית. העניין הוא שאני באמת לא יוכל לטפל ביותר מ20 לקוחות כאלה, והמחיר המיוחד הזה שמור לכם עד 17 לחודש בשעה 5. עכשיו אני יודעת שיש אנשים שלא מכירים אותי, שמקשיבים אולי בפעם הראשונה, לא מכירים מספיק או לא בטוחים שהם יכולים להיות מחויבים לכזה תהליך, אז בעסק שלי יש מוצרים יותר זולים ופחות מחייבים, אבל מוצר הזה באופן שבו הוא ארוז נותן מענה של 360 מעלות מבחינת מרצה מתחיל, ואת כל מה שצריך לדעת זה יותר. אז זה באמת נותן לנו את התוצאה, ובגלל שאני כל כך בטוחה במה שאני נותנת, יש לכם אחריות מלאה עד המפגש השלישי, חצי מהתהליך. ואם לא תהיו מרוצים, תחליטו שזה לא מתאים לכם, שהתחרטתם מכל סיבה, שלא הבנתם למה נכנסתם, ואתם פשוט לא רוצים להרוויח מההרצאות, אתם מקבלים את הכסף שלכם בחזרה. אז מי שיקבל את ההצעה המיוחדת הזאת, היום ועד יום חמישי, יוכל להתחיל לעלות על המסלול ממש בתוך 2-3 מפגשים, וליהנות מההצעה מדויקת, הדוקה, בהירה, מעניינת ומכניסה, שתוכלו לשווק בביטחון רב יותר. טוב. אז אנחנו ממשיכים עכשיו לבונוס, להדרכת הבונוס שלנו, איך ממקסמים את ההזדמנות השיווקית. טוב, אז אנחנו עולים על במות, אנחנו פוגשים אנשים לפני ואחרי, מה אנחנו עושים? כדאי לשלוח סדרת הודעות במייל לנרשמים ולחמם אותם לקראת האירוע, כמו שאתם קיבלתם. אנחנו מצרפים את הנרשמים לקבוצת פייסבוק סגורה ומציעים להם עוד ערך, זה גם אפשרות. זה לא חובה, זה הכל אפשרויות שאנחנו יכולים לעשות בשביל למקסם את ההזדמנות. אנחנו יכולים לשלוח למשתתפים סקר או דוח מיוחד, למשל לרן שי. לקוח שעבד איתי הוא מנכ"ל של חברה שנותנת פתרונות למנהלי משאבי אנוש, להכשיר מנהלים צעירים. הוא שלח להם דוח מיוחד בנושא קריזמה, איך אפשר לעודד קריזמה אצל מנהלים צעירים.
הוא שלח למנהלות האלה סקר מיוחד, הם נכנסו לסקר, הם הגיבו על הסקר, ובעצם זה אפשר לו להיות בקשר איתם, בתקשורת איתם, עוד לפני שבכלל ראו אותו בכנס המקצועי. מייל תודה, כמובן, עם המסרים העיקריים בסיום ההרצאה, או אנחנו יכולים לשלוח את הצילום של ההרצאה, אם יש כזה, אוקיי? וכמובן, אנחנו נשלח את ההצעה המיוחדת במייל, והדבר החשוב ביותר זה פולו-אפ. אנשים ניגשו אלינו במהלך הכנס, אנשים דיברו איתנו, אנשים התקשרו או סימסו, אנחנו רוצים לדבר איתם, להקדיש לזה זמן, ולבצע את המכירה לאחר ההרצאה. אוקיי, אלה פעולות ממש על קצה המזלג. אנחנו סיימנו למעשה. תודה לכם על ההקשבה. אז תודה רבה לכם ולהתראות.